הסרטון הזה צולם באמצע הלילה בנתיבי איילון. נהג המכונית הפרטית עצר בשולי הדרך ככל הנראה כדי לתקן נקר בגלגל. הוא מסתובב סביב הרכב, מנסה לתקן את הצמיג, ואז ברגע אחד נהג אחר שסוטה לשוליים פוגע בו וברכב. את רגע ההתנגשות לא נראה, הנהג מת בבית החולים. בכל אותן דקות שבהן מצלמת הכביש עוקבת אחר המתרחש, כבר הוא זקן הידת משטרה למקום, אבל כשהיא הגיעה זה כבר היה מאוחר מדי. גם הרכב המסחרי הזה נעצר בשולי כביש מהיר בגלל תקלה, לא חולפות יותר מכמה דקות עד לתאונה הזאת. אחרי ההתנגשות הנהג נראה כאן מחוץ לרכב שנהרס לחלוטין. הנהג עמום אבל בדרך נס לא נפגע. הישראלים לא הכי ממושמעים בנושא הזה. יש את אלה שאין ברירה, בעיה עם אלה שעוצרים שלא לצורך. עצרת בגלל לדבר בטלפון? שלוח מייל. למה עצרת? שאני לא יודע איפה אני נמצא, אתה הייתי בדרך. שולי הכביש נועדו לאפשר מרווח ביטחון ומקום לעצירות במקרה חירום, אבל כפי שאפשר לראות במקרה הבא, השוליים מסוכנים ביותר. הרכב הזה נעצר בצד הדרך ולאחר כמה רגעים מנסה לשוב לכביש, תוך כדי האיתות והניסיון להשתלב בתנועה, מתרחשת ההתנגשות הזאת. כמה דקות לאחר מכן מגיעים האמבולנסים לפנות את הפצועים. הנה בסרטון הזה אפשר לראות נהג שרצה לקרוא מפה, נעמד בשול הדרך, אפילו לא בחריגה, לאור יום. ולאחר בדיוק דקה, מסעית, נוסעת על השול ופוגעת בו בעוצמה, ובנס הנהג לא נהרג, נפצע קשה. למרות הסכנה שבעצירה בשוליים, המודעות של הנהגים בישראל לכך עדיין נמוכה. מנתוני כביש 6, הכביש היחיד בארץ המפעיל סיירים לטובת מענה לנהגים שנתקעים, עולה כי יותר מ-5,500 נהגים עצרו בשולי הכביש ב-2013, יותר מ-2,000 מהם לשם החלפת גלגל. ככלל אין לעצור בלי סיבה, אבל מה עושים כשאין ברירה? למשוך כמה שיותר ימינה, להפעיל 4 אורות עזרה, לשים וסט, לצאת החוץ המשולש ולהמתין מעבר לשוליים, מעבר למעקה. והנה דוגמאות למי שפעלו על פי ההוראות. האישה הזאת יוצאת מהרכב התקוע ומחכה מאחורי המעקה לסיוע. כך עושה גם המשפחה הזאת. בפעם הבאה שתאלצו לעצור בשוליים, הכללים האלה עשויים להציל את החיים שלכם.